יעקב אבינו יוצא למסע חשוב ביותר מבאר שבע לחרן, והוא מגיע בדרכו להר המוריה. ועל זה אומרת התורה, ויפגע במקום וילן שם כיווה השמש, ויקח מאבני המקום וישם מראשותיו וישכב במקום ההוא. ורשי אומר, ויפגע במקום, לא הזכיר הכתוב באיזה מקום יעקב אבינו פגע, אלא במקום, כמו שאומרים המקום הידוע בהי הידיעה, המקום הנזכר כבר, איזה מקום נזכר כבר במקום אחר, באותה לשון, זה הר המוריה שנאמר בו, וירא את המקום מרחוק, בדרכו של אברהם אבינו לעקדת יצחק, שאברהם ראה מרחוק את המקום בהי הידיעה, המקום החשוב ביותר בעולם, זה המקום בהר המוריה, הר המוריה זה מרכזו של כל התבל, מרכזו של עולם, שם אבן השתייה שממנה הושתת העולם. ושם בהר המוריה יעקב אבינו עובר פעולה רוחנית, ויפגע במקום. מה הכוונה שיעקב פגע במקום בהר המוריה? ויפגע, פגיעה, זה בלשון פגישה. והגיע ונפגש עם המקום הזה. היה חיבור של יעקב אבינו עם המקום באי הידיעה. וזה לשון פגיעה, לשון פגישה, לשון איחוד. רש"י אומר, כמו הוא פגע ביריחו, ביהושע תזיין זיין. הגבול הגיע עד יריחו. וקשור למשיח, שעליו כתוב עניין הריח, יריחו מלשון ריח, ויריחו ביראת השם. שם זה המקור של יראת השם, בהר המוריה, המוריה מלשון יראה. וחזל מפרשים שפגיעה זה גם מלשון תפילה, כמו שמורים בברכות חפביו עמוד ב'. ומכאן למדנו שתיקן יעקב אבינו תפילת ערבית. אם ככה, למה בתורה לא כתוב והתפלל? למה כתוב והיפגע במקום? ללמד אותנו עוד דבר, שקפצה ליעקב אבינו הארץ. הארץ עצמה התקצרה, והדרך באה כנגדו של יעקב אבינו. הר המוריה הגיע כנגדו, הר המוריה עצמו התקרב ליעקב אבינו, ולכן אמר ויפגע במקום הידוע. מלמד שיעקב הוא היה הקבוע, והארץ עצמה קפצה, הארץ עצמה השתנתה לפי קביעותו של יעקב אבינו. וכתוב שבמקום הידוע הזה, אחרי שהמקום פגע ביעקב, נפגש איתו, התאחד איתו, ושם יעקב תיקן תפילת ערבית, וילן שם כיווה השמש. מה זה כיווה השמש? רש"י אומר, היה לו לכתוב ויבוא שמש וילן שם. למה כתוב כיווה השמש? משמע, הוא רוצה לתת לנו כאן איזה טעם מיוחד, מדוע יעקב אבינו בחר ללון שם, לישון שם, במקום הקדוש הזה בהר המוריה, מה זה משמיע לנו? ששקעה לו חמה פתאום, שלא בעונתה, שלא בזמן שלה, למה כדי שילין שם? ושוב אנחנו רואים את המילה לא, למד וב, כמו שקפצה לא הארץ, אותו הדבר שקעה לא חמה, לא ליעקב. יעקב הוא הקבוע והארץ, ומערכת הכוכבים, כולל החמה שמאורה אנו חיים, אז היא משתנית, גורמי השמיים משתנים, הארץ משתנים, היעקב הוא הקבוע, הצדיק הוא הקבוע. והכל סובב סביב משיח צדקנו, שלעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מנרתיקה, וצדיקים מתרפאים בה, הם הקבועים, הצדיק הוא הקבוע, ולא סתם אלא שקעה לו חמה פתאום, כמו שנאמר על משיח, פתאום יבוא האדון אל היכלו. כידוע שמספר למד וב שייך לזעיר אנפין, מידתו של יעקב אבינו.
וגילוי המידות זעיר אנפין יהיו בגאולה האמיתית והשלמה, שאז יהיה השם אחד ושמו אחד. יעקב אבינו באותו הפסוק אוסף אבנים שהיו באותו מקום בהר המוריה, ועם האבנים האלו הוא מקיף בהם את ראשו הקדוש, כמו שכתוב, ויקח מאבני המקום, המקום בי הידיעה, וישם מראשותיו וישכב במקום ההוא. הוא נטל כמה מאבני המקום, ורש"י אומר, הסען כמין מרזב. הוא הניח אותם בצורת מרזב, שזה חצי עיגול, זה צינור מעוגל, שנקרא מרזב, מרזב מלשון זיווה, שזווים המים דרכו, מהגג למשל, עד לרצפה, והוא הניח אותם מראשותיו, אומר רש"י, מסביב לראש שלו. רומז על אור הסובב כל אלמין מסביב לראש דווקא. מה הטעם, אומר רש"י, שהיה ירא מפני חיות רעות? יעקב אבינו שוכב לישון, והכוחות הנפש עולות לעלות למקורם ושורשם, אבל לכן הוא צריך הגנה מיוחדת מפני חיות רעות, ולכן הוא עושה מרזב של אבנים מסביב לראש שלו. והרש"י ממשיך ומספר לנו מדרש שהתחילו מריבות זו עם זו. האבנים התחילו לריב אחת עם השנייה, כל אחת רצתה שהיא זו שתהיה המשכב לראש הצדיק. זאת אומרת עליי יניח צדיק את ראשו, וזאת אומרת עליי יניח. מיד מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשען הקדוש ברוך הוא אבן אחת, וזה מה שנאמר אחר כך בפסוק י"ח, ויקח את האבן אשר שם מראשותיו. זה שוב האבן הידועה, אבן בלשון יחיד, שכל האבנים נהפכו כולן לאבן אחת. כאשר יעקב קם בבוקר, ויקח את האבן אשר שם מראשותיו, וישם אותה מצבה, ויצוק שמן על ראשה. כשיעקב קם בבוקר הוא לקח את האבן שהניח לפני שהלך לישון סביב לראשו, ועשה ממנה מזבח, והוא שפך גם על המזבח הזה שמן שרומז על החוכמה הילאה. וכל זה קרה במקום הידוע בהר המוריה. בעל התורים אומר, כתוב במקום שלוש פעמים במקרא, רומז לשלושת הרגלים שיעלו בניו של יעקב אבינו למקום ההוא. ובאותו מקום הוא לא תכנן לבוא אליו, המקום בא אליו מעצמו, ויפגע במקום, קרה לו שהגיע אל המקום, הוא לא כיוון להגיע אליו, כמו שאומר הספורנו. ואותם אבני המקום היו כבר אבני המזבח, היו כבר שם בעוד מועד. זה אבני המזבח שיצחק אביו נעקד עליו, כמו שאומר חזקוני. בתרגום רבי יונתן בן עוזיאל הוא אומר שיעקב לקח ארבע מאבני המקום. זה מוזכר גם במדרש בילקוט שמעוני באיוב. וחז"ל במדרש רבה נחלקו התנאים אם היו שני אבנים או ג' אבנים או י"ב אבנים. כולם היו מהמקום הידוע, הר המורידה. זה נקרא גם מקום. הקדוש ברוך הוא גם נקרא מקום. הוא מקומו של עולם. כי הקדוש ברוך הוא שורר בעולם, והוא ממלא כל עלמין כמו נשמה לגוף. ושם אבן השתייה שממנה הושתת העולם, כמו שאומרים חז"ל ביומה נון דלת. ממנו מיוסד העולם, ממנו יוצא השפע לכל העולם כולו, גם לאומות העולם וגם לתולעת ולבריאה הקטנה ביותר, מהמקום הקדוש הזה. יעקב הרגיש, יעקב ידע בוודאות שלמעלה מטעם ודעת, למעלה מחשבונות, שזה יהיה מקום המקדש, ולכן יעקב אבינו כראו למקדש בית, ומכוון כנגד בית המקדש השלישי, כנגד הבאר השלישית שחפר, שנקראת רחובות. וזה היה עוד בזמן יצחק שחפר את הבאר. והשמש שקעה שתי שעות קודם זמנה, כמו שכתוב בילקוט.
וזה רומז על העתיד, על בניו ובני בניו, שככה תשקע שמשן של ישראל שתי שנים קודם זמנו. וישקוד השם על הרעה, כמו שכתוב בדניאל ט'. יעקב למד את סוד החורבן בשקיעת החמה קודם זמנה, והוא למד גם את סוד הגאולה. את זמן הקץ ואת סוף כל הגילויים בזמן שישראל וקודש הבריך הוא כל אחד. ולפי הדעה שיעקב לקח י' ב' אבנים כנגד י' ב' השבטים, שכל שבט רצה שער המוריה יהיה שלו ובחלקו, ולכן דוד המלך, שרומז על דוד מלכה משיחה, הוא קנה את הגורן, מין ארוונה יבוסי, הוא גבה כסף מכל אחד ואחד מהשבטים, כמו שהם נעשו אבן אחת, וזה היה אות ומופת על העתיד, שככה יהיה. וזו האבן הקדושה ביותר בעולם, שנקראת אבן השתייה. על האבן הזאת אומר הכלי יקר, נאמר בבית שני בזכריה ד' פסוק ז', והוציא את האבן הראשה. למה היא נקראת האבן הראשה? זה האבן שהיה מראשותיו של יעקב אבינו, לייסד בו את היכל השם. ומהאבן הזו יעקב אבינו עשה מיטה לשכב עליה. וזה הסימן שהיא תהיה מיטתו שלמה. וגם על זה נאמר מיטתו של שלמה, 60 גיבורים סביב לה. שלמה מלשון שלום. מיטתו שלמה. ומשיח צדקנו הוא מיוצאי חלציו של שלמה דווקא. שהקדוש ברוך הוא רוצה לגלות לבניו את אור הגאולה, ישנה אז דחיפות, ישנו פתאום. הלך יעקב אבינו מהלך שהיה צריך לקחת ג' ימים, שלושה ימים הלך ביום אחד מבאר שבע עד חרם, וקפצה לו הדרך, הדרך השתנתה. הקדוש ברוך הוא משנה סדרי וראשית ואומר לבניו, כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בשבילכם. תכף שיעקב נסע את רגליו לכיוון של אמת, תיתן אמת ליעקב, ויצא יעקב מבאר שבע, מיד קפצה לו הדרך לאן שהוא צריך להגיע. גם באליעזר קפצה לו הדרך, מהלך של שלושה ימים היה ברגע אחד, אליעזר עבד אברהם, אותו דבר קרה ביעקב, אבישי. בגלל שדעתו והמודעות של יעקב אבינו היה על המקום הקדוש, המקום שממנו נשמתו חוצבה, המקום שעליו נעקד אביו יצחק, המקום שבו אברהם אבינו התפלל, מיד הדעת שלו שינתה את המציאות, על דרך מחשבה יוצרת מציאות, הוא גרם לעולם עצמו להשתנות, והיה במקום שעליו רצונו הפנימי וחפצו היה בהר המוריה, והפגע במקום הידוע הוא הר המוריה. התגעגע יעקב אבינו להר המוריה, הוא התגעגע לגאולת בניו, מיד בפתע פתאום קפצה לו הדרך, הוא לא יצטרך לחזור על הכבב, הוא לא יצטרך לתרוח, כי הכל היה לפי דעתו ומחשבתו ומודעתו לצורך ולאמת הפנימית שלו. למדנו שהעולם עצמו משתנה לפי עם ישראל, לפי דעתו של עם ישראל, השם צלחה, הוא זז כפי שהצל זז, אנחנו מחליטים כיצד העולם מתנהל, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בשבילכם. וכך גם עם ישראל, י' ב' שבטים עתידים להיות גוי אחד בארץ. ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, כמו שאומר רבנו בחיי. והכל היה בגלל דעתו ובזכות הרצון הפנימי של יעקב, כי יעקב הצטער על זה שהוא צריך ללכת מחוץ לארץ, מארץ ישראל לחוץ לארץ. הוא רצה להיות בארץ הקודש, והיה מצטער שהוא עוזב את ארץ הקודש, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בה מראשית השנה ועד אחרית שנה, היה צריך לצאת בציווי אביו ואמו לחוץ לארץ, לברר בירורים. לפיכך הראה לו השם יתברך שהר המוריה נעקר אצלו,
ובזה הוא סימן לו, אני איתך גם בחוץ לארץ. כי הדעה שלך, ואומר הבעל שם טוב, שמקום רצונו של אדם, שם הוא נמצא, שם הוא נמצא ממש, בהר המוריה, גם כשהוא יוצא מחוץ לארץ. כמו שאומר הצמח צדק, עשה כאן ארץ ישראל, איפה שאתה נמצא. והקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תירא עבדי יעקב, אני הולך איתך לחוץ לארץ, לכל ההתמודדויות שלך, ילך עמו קדושת ארץ ישראל, כמו שנראיתי לך עכשיו, שהארץ עצמה משתנה, וזה לא סתם עולם מלשון אליהם, זה הר המוריה, ובהר המוריה זו אבן השתייה, ממנו הושתת העולם, עליך עומד העולם כולו, צדיק יסוד עולם, יסוד זה אבן השתייה. עכשיו שיש לך דעה ומודעות כזו, דעת באלוקות, תיקח מאבני המקום. אנחנו יודעים שכתוב בספר יצירה בפרק ד' שאבנים זה אותיות, שתי אבנים בונות שני בניינים וכולי, שיש לנו א' וב', אפשר לעשות מזה אב ואפשר לעשות מזה בא, בניין זה מילה, אותיות הם אלו האבנים, וצריך לקחת מאבני המקום. אומר הקדושת לוי, המקום זה הקדוש ברוך הוא. כמו שאומרים חזל במדרש רבה, הוא מקומו של עולם, ואת האותיות האלו צריך לשים מראשותיו, בראשית המחשבה. וזה המילה וישכב, וישכב אותיות, ויש חפבית, חפבית אותיות. כמו שנרמז בזוהר הקדוש חלק א' קונף נון וו, וזה במקום ההוא, ההוא לשון נסתר. נסתר זה רומז על המחשבה. המחשבה נסתרת, המחשבה נעלמת, וישים הראשותם וישכב במקום ההוא. יש חפבית במקום, באותיות, למלות את המחשבה באותיות קדושות מאבני המקום, האבנים של הקדוש ברוך הוא. כשיש לנו התעלות רוחנית ויש אנשים שמתעסקים עם העולמות שמעבר, אבל אומרים לנו חז"ל, ארבעה נכנסו לפרדס, רבי עקיבא היחידי שנכנס בשלום ויצא בשלום. כי לצדיקים יש כוח למשוך את השפע כרצונם, שזה ילך רק למקום הנכון ולא לסית רע אחר. מה שאין כן מי שאינו צדיק ומתעסק בעניינים האלה, יכול להמשיך שפע גם לסית רע אחר חס ושלום. ליעקב היה התעלות מאוד מאוד גדולה במקום הידוע בהר המוריה על אבן השתייה, וזה מה שנאמר שהוא שכב לישון שם, עלתה נשמתו, כוחות נפשו עלו לשורשם ומקורם בעצמותם, והוא דיבק את נשמתו בקדוש ברוך הוא בשורשה, בשורש של כל השורשים, וזהו ויקח מאבני המקום, האותיות שהיו במחשבה שלו, אבנים מכונים בשם אותיות, אותיות, ואותן האותיות נלקחו מהמקום בבורא יתברך שנקרא מקום, וישם למעלה מראשותיו, יותר גבוה מראשותיו, ושזה היה בכוח השינה, הייתה עלייה גדולה ליעקב אבינו עד לקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים, למעלה מראשותיו של אדם, היינו למעלה מהחוכמה, דבוק בהכתר העליון, ובכוחו של יעקב אנחנו הולכים, ובדרכו הבטוחה, שעל ידי שאנחנו מדברים דברים קדושים תמיד, אנחנו פועלים שהדיבור שלנו עושה רושם גדול למעלה, כי יעקב אבינו כבר קישר אותנו בשורשינו למעלה, על ידי ההתעלות שהייתה לו וישם מראשותיו. האותיות שלנו נחקקות למעלה, ולא רק האותיות של הדיבורים, גם האותיות של המעשים, גם האותיות של המחשבות שלנו, גם האותיות של התענוג שלנו, יש אותיות התענוג, ממה אתה מתענג, זה עושה חקיקה ורושם גדול למעלה. כי דווקא בעולם שלנו, עולם מלשון נעלם, שיש בו עלמות והסתרים והתמודדויות, המשימה והכוח שניתן לנו מלמעלה זה להתגבר על כל העלמות וההסתרים, שהם באים מצד חומריות וגשמיות העולם, נקרא חרן, לחרון אף של מקום, ועד רבה דווקא שם
מקימים בית בישראל, ולא סתם בית, אלא באופן שמיטתו שלמה, ונעשה דווקא על ידי נשמה בגוף, שאנחנו מגלים על ידי שאנחנו מקיימים את המצוות בפועל, עם הגוף ועם הנפש הבעמית, על ידי לימוד התורה והמצוות, צוותא מלשון חיבור, לחבר את היוד עם העקב, להיות מחובר ומיוחד עמו בפנימיות, את האור של הנשמה שלנו אנחנו מגלים על ידי זה, ועל ידי זה אנחנו מהפכים את החומריות לגשמיות, ואת הגשמיות אנחנו פועלים שהיא תהיה בטלה לרוחניות, שהיא תהיה כלי לרוחניות. הגוף נעשה כלי לנשמה, מרכבה לרצון העליון, ועד שהגוף הגשמי ממש מתאחד עם הנשמה שלנו, ודווקא בחרנה עשה וילך חרנה, דווקא על ידי האלם והאסתר הנשמה והגוף מגיעים לתכליתם על ידי שהם מתקדמים, לך לך בלכתך בדרך, הדרך היא דרך חרן, מקום של העלמות, אתגרים והאסתרים שהמתגברים על זה נעשים וילך, נעשים מהלך, וצריכים להתעסק בה אותיות שמגיעים מהקדושה, אותיות זה האבנים, ואותיות זה גם לשון עת הבוקר בישעיה כף א', שזה ממשיך אור, אור נעלה ביותר, וכל הגבוה גבוה ביותר יורד למטה מטה ביותר, אותיות זה דומם, ודווקא את הדומם הזה אנחנו מצפים את כתר המלך, מלך מלכי המלכים, שדווקא על ידי זה נעשה תכלית ההמלכה שלו בעולם. דומם רומז גם על העבודה שלמעלה מטעם ודעת, למעלה מהנגיעות האישיות שלנו, שהן בבחינת צומח, חי, מדבר, אבל יש דומם, יש עניין של קבלת עול, שלמעלה מטעם ודעת, למעלה מהשגה, בעלה מצד עצמו. וזה עצמו הנקודה הפנימית של כל אחד, שורשה בעצמותו של הקדוש ברוך הוא, זה פועל גם על הכוחות הפנימיים והחיצוניים של נפש האלוקית, של נפש הבעמית, עד למחשבה, דיבור ומעשה. וזה פועל שמקיימים את התורה מאושר כמו שמקיימים אותה מעוני. זהיר במצווה קלה ובחמורה גם זהיר מלשון זוהר והור. והמטרה לקחת מאבני המקום, בעולם של פירוד, בעולם של סטרה אחרה, אבני מלשון רבים, יש הרבה אבנים, יש הרבה התחלקויות, יש הרבה דעות, יש הרבה אנשים כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות, וצריכים לקחת מאבני המקום ולשים אותם מראשותיו. ושמים אותו למעלה מראשותיו, זה לא אני, אני פועל את העניין, אני צינור ומרזב לפעול את העניין, זה הביטול למשלח, להראש בעצמו, ההחלטות שאנחנו מקבלים הן החלטות שתלויים בעצם הנשמה, כי אנחנו רק כלי לרצון העליון. ההתקשרות לנשיא הדור, משיח שבדור, היא נקודת הלוז שממנה צומח הגוף בתחיית המתים, בנצחיות האמיתית. אנו בוחרים בעצם, אנו בוחרים במקום המקדש, מקומו של עולם. כשהנשמה שלנו מגיעה לגוף גשמי, לעולם מלשון האלם, מיד יש את העניין כיווה השמש. השמש שוקעת, אין עוד גילוי, החושך יורד לעולם. האלם על גילוי של שמש ומגן, הוויה אלוקים, כמו שכתוב בתהילים. ואז נעשה עניין של וישכב במקום ההוא, שוכבים, והשכיבה מסמלת שהראש של האדם, שזה החלק הנעלה ביותר, הוא משתווה לרגל של האדם, המטה מטה ביותר של האדם, ועד לעקביים, כאן יעקב מראה לנו בגשמיות כיצד מחברים את היוד עם העקב, יוד רומז על הראש, כי יוד זה חוכמה, יוד זה העשר ספירות, זה השלמות, והעקב זה המקום הנמוך ביותר, התחתון ביותר, שאין בו רגישות כמעט, וכאן יעקב, יוד עקב, חיבור המעלה והמטה, הוא יושן באופן שהראש והרגל הם בהשוואה אחת.
וזה נפעל דווקא על ידי זה שהשמש שקעה. האלם והסתר של העולם הזה הגשמי והחומרי, התחתון שאין תחתון למטה ממנו, הסתר אורו יתברך, חושך כפול ומכופל, חושך רומז על זמן הגלות, על חושך הגלות, שויצא יעקב בכלל רומז על הגלות של ישראל, כמו שאומרים חז"ל במדרש. אותותינו לא ראינו, כמו שכתוב בתהילים עין דלת, שעין דלת זה עניין של עד, שוכן עד מרום, ועד זה גם עניין של תכשיט, עד, איזה תכשיט? תכשיט של כתר, וזה גם עניין של דעת שלוקי אביך, דווקא בזמן הזה של האלם, ומייחד בעקבת הדמשיכה, שאנחנו מצויים במצב של שינה, במצב של שכיבה, הראש והרגל הוא בהשוואה אחת, הכוחות הגלויים שלנו נמצאים באלם, הראש והרגל שווים במצב הגלות, ולכן פועלים למעלה מטעם ודעת, מתוך בחירה בעצמותו של הקדוש ברוך הוא, למעלה מחשבונות. דווקא בעולם שהוא מלא בקליפות וסיטרא אחרא, חיות רעות, ויעקב אבינו התיירא מאותן חיות רעות, שלא יפגעו בו, ושזה נקרא שהם נגד השם ממש, בחינת מרידה בעצמותו יתברך חס ושלום. לכן צריך להיות ויקח מאבני המקום, כי הוא היה ירא מחיות רעות. אבל צריכים לקחת את האחריות, לקחת הכוונה להיות בעל הבית על מה שמרכיב את העולם, מה שדואג שהעולם יתהווה בכל רגע ורגע מאין ליש, וזה האותיות. הקדוש ברוך הוא בורא את העולם באותיות, ולא סתם אותיות, אותיות של לשון הקודש, וידבר השם וידבר אלוקים, ויומר יהי אור, ויומר יהי רקיע, הכל נעשה על ידי דיבור של אותיות, ואנחנו, עם ישראל, עם קרובו, ששמך הגדול והקדוש קראת עלינו, יש לנו את הכוח מאיתו יתברך לקחת את האותיות, להיות בעל הבית, מושל ושולט על מה שמרכיב את העולם. אנחנו היציבים כאן, והעולם הוא זה שמשתנה בשבילנו, הוא בעבורנו. בראשית ברא אלוקים בשביל ישראל, שנקראו ראשית, ויקח מאבני המקום. אנחנו היחיד שמייצגים את יחידו של עולם, גוי אחד בארץ, לקחת את האלף אלופו של עולם, להחדיר אותו בחטא ובדלת, בחטא זה זין ריקים וארץ, ודלת דלת רוחות העולם, מעלה ומטה, לעשות אחד, שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד, לעשות מאבני העולם שמרכיבים את העולם, לעשות מהם גילוי יחידו של עולם, דווקא על ידי הירידה. יש לנו את הכוח לקחת את העולם ולהביא אותו למצב של גאולה, לפעול גילוי, לפעול התגברות הרוחניות, הנשמה של העולם בגשמיות העולם, גם במצב ירוד של חושך כפול ומכופל, של ויילן שם קיבה השמש, השמש שוקעת, אין גילוי של שמש הוויה, וישכב שהראש נעשה בהשוואה עם גופו, אבל כלכלתו זהו תקנתו, דווקא ככה ממשיכים את הקדושה של הנשמה גם בגוף, שזה הכוונה בירידת הנשמה, בירור וזיקוך הגוף, ונפש הבעמית, וחלקו בעולם, ועוד יותר, שנעשה ויש שכב למעליותה, שהגוף הגשמי מתאחד עם הנשמה, על ידי זה נפעלת שלמות נעלית יותר, בעין ארוך גם בנשמה. ובאמת יעקב אבינו ידע שזה מקום קדוש, הוא ידע שפה ייבנה בית המקדש כמו שראינו בכלי יקר, הוא ידע שפה נעקד יצחק אביו, הוא ידע ששם נברא אדם הראשון, ששם נוח הקריב את הקורבן אחרי המבול, שהוא יצא וראה עולם חדש על דרך השמיים החדשים והארץ החדשה. איך שייך שבמקום הזה דווקא יעקב ישכב לישון? ומה יעקב אבינו בעצמו אומר אחר כך, ואנוכי לא ידעתי. רש"י אומר, אם הייתי יודע שזה מקום כזה, לא הייתי ישן במקום הזה. אז איך זה יכול להיות שזה מסתדר עם העניין שיעקב אבינו כן ידע שזה מקום קדוש?
מכאן רואים שהעניין של אנוכי לא ידעתי, זה בבחינת עד לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי, בין מעלה ומטה, בין ראש לרגל. זה האחדות הפנימית שמגיעה מצד עצמותו של הקדוש ברוך הוא, שהוא אחד ושמו אחד. ומובן שהשכיבה של יעקב אבינו הייתה למעלה מטעם ודעת, וזה הפירוש הפנימי של ואנוכי לא ידעתי, שזה היה השכיבה למעליותה, שזה העניין הכי נעלה, הכי פנימי ועצמותי, ועל ידי זה דווקא מתגלה עצמותו של הקדוש ברוך הוא במקום המקדש. כמו שיעקב אמר, אם ידעתי לא ישנתי, שזה למעליותה. כי הידיעה עצמה באופן של דעת תחתון היא גורמת פירוד דווקא, היא גורמת איזשהו חיסרון בגילוי עצמותו של הקדוש ברוך הוא, אבל דעת עליון שמתאחד עם פנימיות הכתר, זה עניין של אנוכי לא ידעתי, זה פועל את השכיבה למעליותה. וזה ייחוד הרוחניות, בחינת הראש, עם הגשמיות, בחינת הרגליים. וזה היה שורש לגילוי הגאולה האמיתית והשלמה, הפעולה של יעקב אבינו בשכיבתו על אבן השתייה פועל את הגילוי של העתיד לבוא, היה גילוי כזה שיאחד את הרוחניות והגשמיות. נראה בגשמיות את הרוחניות וברוחניות את הגשמיות, כי השם אחד הוא שמו אחד. כי עצמותו של הקדוש ברוך הוא לא מוכרח בשום דבר, לא בגשמיות ולא ברוחניות, וממילא צריך לגלות את הקדוש ברוך הוא באופן כזה שלא תהיה סתירה בין הרוחניות לגשמיות, כי הוא למעלה מכל הגדרים של מעלה ומטה, שניהם בהשוואה גמורה ממש, הפשיטות של איש פשוט, שלא מאיר אצלו כוח כזה של השכל שבראש קשור עם פשיטות העצמות, עצמותו של הקדוש ברוך הוא לעשות את האמת מפני שהיא אמת. וזה היה במקום של קודש הקודשים, שחזל אומרים לנו במסכת יומה חפה לפעמוד א', ששם היה חיבור מעלה ומטה, חיבור גשמיות ורוחניות, שהיה מונח הארון שמקומו אינו מן המידה, מן המידה ואינו מן המידה. וגם כשיעקב מקיץ משנתו שרומז על קץ הגאולה, קץ הימין, סוף של השנה של הגלות, היינו כחולמים אומרים בתהילים על סוף הגלות ותחילת הגאולה, שם מתגלה ואנוכי, אנוכי שרומז על אנוכי, מי שאנוכי, אנה נפשי כתבית יעבית, אנוכי הגילוי העצמותי של הקדוש ברוך הוא, עצמותו של הקדוש ברוך הוא, לא ידעתי שתכלית הידיעה שלא נדע, הגילוי של שם העצם למעשה, מעלה מבחינת הידיעה. ואז הוא אומר, בית אלוקים זה, זה בית ודירה לא לקדוש ברוך הוא בעצמו, בכל עצמותו. וכאן נבין גם מדוע יעקב אבינו הקיף רק את ראשו באבנים האלו, ולא את כל גופו. אם הוא היה ירא ומפחד מחיות רעות, מדוע הוא פחד רק על הראש שלו ולא על שאר הגוף? איך זה מסתדר עם הפשט של הדברים? מדוע יעקב לא פחד שהחיות הרעות ישלטו בשאר גופו? מדוע חשש רק על ראשו? והתשובה לכך, בגלל שמשכן נפש האלוקית היא במוחין שבראש, שם זה המקום העיקרי שמתלבשת נפש האלוקית, ומשם היא מתפשטת לכל האיברים, כמו שכתוב בתניה בפרק ת', ולכן עיקר גילוי תוקף הנשמה, שזה רומז על האבנים הקשות החזקות שמהם עושים בית לקדוש ברוך הוא בעולם הזה, דווקא תוקף הנשמה, האבנים קשורים למוחין שבראש, ויעשה מראשותיו. וזה מה שרשי ממשיך, התחילו מריבות זו את זו, זאת אומרת עליי יניח צדיק ראשו, וזאת אומרת עליי יניח. מה הייתה המריבה? הייתה המריבה שהאבנים רבו אחת עם השנייה, שגם האבנים שלא היו מיועדות להיות תחת ראשו של צדיק, אז הם אומרים, גם עליי ראוי שהצדיק יניח את ראשו. התוקף של האבנים היה באופן כזה שהקדושה התגלתה גם בחלקים אחרים בגופו של יעקב. התוקף החזק של גילוי עצמותו של הקדוש ברוך הוא, כמו בגילוי הראש של יעקב, זה נמשך גם עד לעקב, יוד עקב.
וכשזה התגלה, שגילינו שהקדוש ברוך הוא לא נמצא רק בזמן התפילה, לא רק בבית מדרש, לא רק בבית הכנסת, אלא גם ברחוב, גם בכל דרכיך דאהו, מיד עשן הקדוש ברוך הוא אבן אחת, גילוי תוקף הקדושה, האבנים שהיו שווה בחלק הראש של יעקב, כמו בחלק הגוף של יעקב, תכלית השלמות והחיבור וההתאחדות של מעלה ומטה, יוד עקב, נעשה אבן אחת, כמו שאומרים ביום כיפורים, אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה דווקא, יותר מכל חיי העולם הבא, על ידי גילוי העצמות, שאז היה וישכב במקום ההוא, השתוות הראש והרגל. ואז בוודאי בוודאי שהסיטרא אחרא של העולם אינו נחשב כלל, כי הוא רק כגרזן ביד החוצב, ויש לנו את אותיות החוצב בעצמו, בכבודו ובעצמו, מלך מלכי המלכים, פשוט שאז אין נתינת מקום כלל וכלל להזק החיות הרעות. וכמו שיהיה לעתיד לבוא, וגר זאב עם כבש, לא ירעו ולא ישחיתו, למה? כי מלאה הארץ, העקב.